שלום, צהריים טובים לחברת הכנסת רות וסרמן לנדה. שלום וברכה. כחול לבן, מה שלומך? ברוך השם, הכל טוב. את כבר למדת איזה, את יודעת. בדיוק דיברתי על זה, שדרי אמר שיאיר לפיד לא אמר ברוך השם, אז זה לא מספיק יהודי, אז את כבר למדת. אני, לא נעים לי להגיד לך, אני אומרת את זה עשרות שנים. עוד לפני. כן. אבל לא, זה מהלב, את יודעת. לא, זה מה שאמרתי, את יודעת, שליהדות יש פנים רבות, ולא צריך להגיד ברוך השם, או ללכת לכותל כדי להיות מספיק יהודים. לחלוטין, אבל במקרה הספציפי שלי, אני מדבר בשמי, עשרות שנים. את יודעת, מאמינה... השבח לאל. בדיוק. אנחנו מדברות מכיוון שאת בשבוע שעבר כתבת מכתב לשר לביטחון פנים עומר בר-לב ממפלגת העבודה, אחרי שעשית סיור כאן בחיפה, נפגשת עם תושבי הדר, ושמעת מהם שהם פשוט מפחדים ללכת ברחוב לבד בערב, וגם לא, לפעמים גם לא בערב. אז תראי, אני עשיתי סיור שבעצם נבע מפנייה של לא מעט תושבים. ביקשו שאני פה, ואני מתעסקת המון עם חוק הפרוטקשן, דיברנו על זה גם בעבר, עם הנושא של ביטחון פנים, אני גם חברה בוועדה לביטחון פנים. הם מאוד ביקשו שאני אבוא ואראה במו עיניי. מה ראית? נעניתי להזמנתם. קודם כל ביקרנו את אותו בחור ש... שני חבר'ה... אייל. אייל, שיש לו מקום משלו, באדר, מקום מקסים. חנות ספרים. ופשוט, תסלחי לי על הביטוי העממי, אבל פוצצו אותו במכות. אבל הוא היה רק הטריגר. בעצם ישבתי עם שורה די ארוכה של גורמים, סביב שולחן, גם במתנס, גם תושבים, ושמעתי מהם שהמצב שם לא טוב. גם גורם העירייה הגיע אחראי על כל הנושא של ההבטחה, אנשים מבוגרים וצעירים, חבר'ה שהם חדשים בשכונה וותיקים מאוד בשכונה, גם וגם מכל וכל, נשים וגברים, ואמרו שיש המון סמים, יש הרבה מאוד פשיעה, יש תחושה שאין דין ואין דיין. עכשיו תראי, הממשלה בראשותו, או יותר נכון, כל נושא הפנים וביטחון הפנים, נעשו דברים ונעשו דברים משמעותיים, מי כמוני יודע. אבל עדיין הפער הוא כל כך גדול, כי המצב הביטחוני, ביטחון הפנים במדינה התערער כל כך בשנים האחרונות, שהיה מאוד קשה לגשר על כל הפערים, והפערים האלה הם די זועקים לשמיים. אבל בעצם מה שאת כותבת לשר לביטחון פנים, שפעם בתקופה של יון היאב ראש העיר הקודם, הייתה סיירת ביטחון שהייתה שייכת לעירייה. אותה סיירת בוטלה, נכון, שנכנסה, נכון, ראש העיר הנוכחית. והיו פניות פעמיים מהעירייה בשני מועדים בעצם לשר לביטחון פנים להשיב את אותה סיירת ביטחון או משמר אזרחי או מה שלא. והוא לא השיב. ראו לזה. בינתיים להבנתי מהעירייה, וזו פנייה שבאמת הגיעה מהעירייה, לא השיבו את זה, והיה רעיון להשיב לגורמי מפתח. עכשיו, כן נעשה הדבר בערים אחרות, אבל בחיפה, למרות שאישרו את כל התנאים ואת כל המאצ'ינג על ידי העירייה, זאת אומרת, המועצה אישרה, לא הוחזר הדבר הזה. תגידי. והתושבים מרגישים חסרי עונים. לפני התושבים, אני אעשה פשוט להבין, כי את יודעת, אנחנו שומעים פה פעם אחר פעם, וסליחה אם אני שם אותך במקום, תגידי לי אם זה לא מתאים. אנחנו יודעים שראש העיר הנוכחית לא בדיוק בקשר טוב עם ירושלים. יכול להיות, וזה ינון גדול מאוד לשר לביטחון פנים, שהוא לא מתייחס לפנייה בגלל שהוא לא בקשר, או לא יודעת מה, לא מסמפת, או לא יודעת איך נקרא לזה. את ראש העיר הנוכחית? אני לא נכנסת לדבר הזה. קשה לי לדמיין מצב, למרות שהיו דברים מעולם בפוליטיקה. כן, אני לא אדם נאיב, אבל קשה לי לדמיין מצב שהחלטות ברמה הזו של ביטחון פנים של התושבים מתקבלות מכן בא לי עליה או לא בא לי עליה. אני מאוד מקווה, ולתחושת הבטן שלי לא בזה מדובר. אלא? אבל מדובר פה בעיר משמעותית שצריך לתת את הדעת על מתן ביטחון אישי
לתושבים. עכשיו, זה לא שאני מכירה את זה ככה מרחשי לב מרחוק. כן. אני הלכתי ברגליים שלי, ראיתי בעיניים שלי, שמעתי באוזניים שלי מכל מיני אנשים, מכל מיני סוגים, כן. שעכשיו הם לא מסונפים, לא לכחול לבן ולא לאף מפלגה אחרת. כלומר, השיוך הוא לא פוליטי, הוא פשוט אנושי. טוב. לתחושה שאין להם כתובת. אני לא מאמינה שזה עניין אישי, אבל הנה אני פונה באופן הגון ומקצועי כחברת כנסת, כשליחה שלהם בעצם, ואומרת בבקשה, בואו נעשה מעשה וניתן לתושבים הללו את הביטחון האישי שלהם בחזרה. תראי איזה אבסורד זה שבעצם העיר השלישית בגודלה במדינת ישראל, באמת רחוב הדר זה שכונה מאוד ותיקה, שבאמת אני גם חייבת להגיד לך שניסיתי לי... תומה, מהממת ביופייה בפוטנציאל שלה. כל העיר הזו היא באמת נורא, נורא יפה. ניסיתי דרך אגב, אני חייבת לומר לך, לדבר עם תושבת הדר לפני שנפנה אלייך, כדי שיספרו על מה שהם חווים. אני רוצה להגיד ש... רובם לא כל כך רצו לדבר, גם כי זה עושה שם רע לשכונה, שהם מאוד אוהבים והם מאוד רוצים, את יודעת, שלא יפסיקו להגיע אנשים מבחוץ כדי לקנות, כמו אצל אייל, כמו במסעדות, כמו במקומות אחרים, וחלק פשוט גם חוששים סתם כדי בשביל לדבר, כי את יודעת, היום הכל זה, הכל מפחיד. אני מבין אותם, אני ממש יכולה להבין אותם, ואני יכולה להגיד את הדבר הבא. תראי, ממשלת השינוי הזו, עם כל הביקורת, היא עבדה מאוד מאוד קשה וחרתה על דגלה מאבק במיגור הפשיעה והאלימות. זה הנושא שעליו אני ממש לקחתי אותו כדי לעמוד בראש האג'נדה שלי. ולא רק זה, התקציב של 2023 אמור היה, ואני נלחמתי על זה, ממש לשאת דגל של המלחמה בפשיעה ובאלימות. כלומר, תקציבי עתק היו אמורים להיות מוקצים לסיפור הזה. הדבר הזה מאוד מאוד חשוב, לא רק בחיפה. למה? כי כל התוכניות האחרות, התשתיות, החינוך, הדברים שהם כל כך חשובים, לא יכולים לעמוד על קרקע שהיא מעורערת. ואם אין לאדם ביטחון אישי, שום דבר אחר לא יעזור. נכון. פשוט לא יעזור. נכון. ולכן אני אומרת עוד פעם, ותראי, הכנסת התפזרה, אנחנו הולכים לבחירות, זה לא עניין פוליטי, זה עניין אנושי, אנושי לחלוטין. זו ממש חובתנו, לא, כולנו. אין... אני חייבת להגיד לך, את יודעת, את מדברת על ביטחון אישי, ואני מנסה לחשוב על עצמי. אני חושבת שרובנו, אין לנו כל כך ביטחון אישי. גם כשאנחנו נוסעים בכביש ומישהו, את יודעת, יכול לחתוך אותנו, גם בים, אני חייבת להגיד לך, אתמול בים יושבים אנשים, פתאום מישהו מתעצבן על מישהו כי הוא הגביר את המוזיקה או משהו, פתאום נהיה מאומת אלוהים. זאת אומרת, כל מקום כללי, שאנחנו... באופן כללי, השיח, ופה אני מסכימה איתך, נהיה מאוד מאוד אלים בתחבורה הציבורית, בעניין של אלימות כלפי רופאים בסגל רפואי, נכון. בבתי חולים, בבתי ספר, השיחה, המילים של הילדים, של התלמידים, אני לפעמים אני פשוט לא מאמינה, לא מאמינה, ובעלי עשה הסבה להוראה, הוא מורה, הוא מספר לי סיפורי זוועה. נכון. זה דבר שהוא מאוד מאפיין את החברה הישראלית. בסדר, אבל את יודעת, ואז אנחנו בסך הכל הם די מראה של מה שקורה אצלנו, וכשאנחנו רואים עוד פעם, חייבת לומר לך, בחירות מספר 5 זה פשוט מדכא. לא פשוט. בכל רמה שהיא. תשמעי, אנחנו מאוד נשמח. קודם כל, תודה שבאמת היית לתושבי הדר ולנו לפה, אצל השר לביטחון פנים. מאוד נשמח אם תעדכני אותנו מה קורה, אם הוא עונה, אם יהיה, לא יהיה. ושיהיה בהצלחה, את יודעת. אנחנו בהחלט נעדכן, אין לי שום כוונה להרים ידיים. אני גם חושבת שלמרות מה שאמרנו שנשמע לא מעט פסימי, אין לנו פריבילגיה להרים ידיים. אנחנו חייבים להמשיך להילחם בשביל הטוב של כולנו, של הילדים שלנו. הלוואי. הרי ביטחון אישי זה דבר כל כך בסיסי ואלימות. לגמרי. או לחלופין, הדרך ארץ זה דבר שישפיע על כולנו בסופו של דבר. אמן ואמן. תודה רבה לך, חברת הכנסת רות וסרמן לנדה כחול לבן, ובאמת שיהיה שבוע טוב.
ומביטחון אישי נלך לביטחון, איך נקרא לזה נועם? ביטחון תחזוקתי? ביטחון צבאי? כן, ביטחון תחלק את זה מדינתי? ללאומי.